היי לכולם, היום אנחנו מאפסים פז'ו 208, שנת 2019, נפח 1200. תהליך עובד ככה, אנחנו קודם כל נכבה את הרכב. דוושת גז לחוצה עד הסוף. במקביל אנחנו נלחץ על הכפתור הזה כאן של הסט, אנחנו נתחיל ללחוץ עליו וניתן חצי סוויץ'. כמו שאתם רואים, מתחיל ספירה לאחור, 6, 5, 4, 3, 2, 1, והטיפול הוא פס. אנחנו עכשיו נכבה את הרכב ונניע אותו שוב. כמו שאתם רואים, טיפול הוא פס, לא להתייחס לרעשי רקע, הטיפול הוא פס. משהו חשוב לגבי הרכב הזה, כשעושים לו טיפול, ברכב הזה יש רצועת טיימינג רטובה. מה זה אומר? שהיא טבולה בשמן של המנוע שאנחנו שמים. חשוב מאוד לשים שמן מנוע נכון ברכב הזה, אחרת יכול להיווצר לנו בלאי עם הזמן ברצועת טיימינג, שבסופו של דבר יגרום לזה שהיא תיקרה. אז שימו לב כשאתם מטפלים ברכב לשים שמן לפי דרישות יצרן, לפי התקן של הרכב. בהצלחה לכולם ואחלה יום.